מכיתה ז' אני בפנימיה. למדתי בשנה אחת בכפר חסידים, פנימיה דתית, אבל בנים בנות. הייתי עושה בעיות, הייתי עושה מה שבא לי. חשבתי גם על העתיד, חשבתי גם על מקום שאני כן אצליח לצאת בגרות מלאה, ואמרתי כאילו אני מעדיפה לעבור למקום שאני לא מכירה אף אחד, כאילו ולהצליח, מאשר להישאר במקום שכיף לי מבחינה חברותית, אבל לא באמת להגיע לאן ש... נראה לי, אני הבן אדם פה שהכי פוחד לעזור. כי אני יודעת מה זה, אני יודעת איך זה לעזור במקום מסוים. אני מה זה מפחדת משינויים. היה נורא קשה לי מבחינה חברתית להשתלב באופקים בכלל. הרגשתי שהסביבה לא הכי מתאימה לי. עשו אליי מין חרם כזה. אבא שלי לא כזה, הייתי איתו בקשר כשהייתי קטנה. ועזרתי לאחותו של הדודה שלי, ואז היא רצה שנהיה בקשר, כי הוא כנראה רצה הרבה שנים ולא הייתי בקשר איתם. אז הייתי מדברת איתו בטלפון מלא, שהייתי באה לדימונה ושיחות וידאו, עד שהוא החליט שהוא כאילו חוזר לארץ להיות איתי, ואז חודש לפני הוא פשוט נרצח, אז לא הספקתי כאילו לראות אותו או להיות איתו. אני הייתי מאתיופיה. אדיס אבבה. פשוט ההורים שלי חשבו שהדרך שלי להצליח יותר זה בישראל, שיש לי יותר הזדמנויות פה, אז עלינו לארץ. נולדתי בתוך אתיופיה, כל החיים שלי הוא סביב אתיופיה. כשאת משווה, כאילו, חייתי שם כל החיים שלי בעצם, רוב החיים שלי היו באתיופיה. קשה להתנתק מהקשר הזה ולהגדיר את עצמי כתור ישראלית או משהו כזה. אם אני אחזור לכפר חסידים, אז... זה באמת יהיה סגירת מעגל מבחינתי. להגיע למקום שעזבתי, הייתי רוצה לדעת מה הם יגידו. דופק. מתרגשת, אה? כן. מלחץ כזה. זה פה ממש אדיר? למה לקחתי רסקיו היום, יאללה? רסקיו? קנית רסקיו באמת. לא לקחתי. הפכתי. עדן! יואו, לא היה פה מגרש. באמת. אני זוכרת אותה, אני זוכרת, איפה החדר של המנהל? סליחה? שלום. אבא, אנחנו בכניסה, היינו. הרבה זמן הייתי פה. אחותי יותר גדולה, אבל. וואי. הנושא שעשיתי זה סגירת מעגל. וואי, איך אני שונא את הריח הזה. איזה התרגשות, יואו. פה סבתא שלי גרה. אמא שלי, אמא שלי. למה עזבת אותנו מחרית אחת? האמת שלא הצלחתי ללמוד פה כל כך כזה, יותר הייתי בעייתית. כאילו, מה זה בעייתית? פחות לומדת, מבריזה קצת. כלומר, היית כאן בכפר, אבל לא בבית הספר. זהו, כן. אין כאלה כבר היום. זהו, אני יודעת שהשתנה פה.
והלכת לנחלת יהודה? כן. מקיצת את הנשום, עד עכשיו. ושם התחלת ללמוד? למה? מה ההבדל בין... למה שם התחלת ללמוד ופה לא? לא יודעת, אני חושבת שכאילו לקחתי את עצמי בידיים כזה, וגם הרגשתי שכאילו צליל המדריכה שלי ממש כזה תומכת בי, וכאילו בזכות הכל. פחות. הם אמרו לה, הפנימיה שלי, שעכשיו אני נמצאת בה, כאילו שלא יקבלו אותי ולא כדאי להם שאני אהיה שם וכאלה. הנה, את מודי את זוכרת בטח, נכון? כן, לא נראה לי הוא זוכר אותי. מה? לא יודעת אם הוא זוכר אותי. מודי, את תלמידה חמודה הזאת למדה פה לפני 4 שנים, מקטחת. שחזר, כן, והיא מרגישה שלא כל כך רצו אותה וגרמו לה לעזוב. והלכה ללמוד בנחלת יהודה, והיא מסיימת עכשיו כיתה י"ב. אני שומע אפילו בהצטיינות. והיא באה לכאן כדי לסגור מעגל. אתה זוכר איך הייתי לפני? היית נראית קבויה, היית הולכת עם הגב כפוף, כאילו לא היה לך חשק. היית הולכת לבית ספר, לא היה בא לך ללכת לבית ספר. חוזרת גם כן, היית נראית משהו אחר, זה לא התאים לאופי שלה. וזה היה המהלך בעצם שרציתי לעשות, להוציא אותך כאילו לפנימיה כדי ש... תרחשי באמת כלים לחיים, שתהיי עצמאית, שתקבלי ביטחון, שתעשי גם את מה שאת אוהבת. ולאט לאט ראיתי אותך ככה מפתחת, שהביטחון עולה, שבאמת נהיית עצמאית עם הזמן. ממש עולה. לא הייתי מאמינה שאני ככה בפנימיה, בחיים לא. כן. פנימיה זה היה כאילו ללכת לפנימיה, זה משהו לא טוב, זה... לגירושים של ההורים ו... קיבלתי ככה בלית ברירה איזשהו תפקיד של אבא כזה, בגלל שאני האח הגדול בבית, ואלה הדברים שקרו. ובלי קשר לזה, גם הכימיה והדינמיקה בינינו, והחיבור עצמו, כאילו, את המיוחדת שלי, זה ה... כאילו, אתה אשכרה המודל לחיקוי שלי, ואמרתי לך את זה הרבה פעמים, שאם לא אתה, לא הייתי... לא הייתי התמודדת עם המון מצבים. אני שמח אם הצלחתי להיות מודל לחיקוי טוב. אני אוהב את מה שנהיית, ואני בטוח שאת תלכי ותתפתחי, וזה משהו שאני יודע עליו כל החיים. אמא הייתה עובדת קשה, הייתה עוברת דברים. לא קל להגיד לאמא שהילדה שלה עוברת חרם בבית ספר, ו... אני מרגיש שבאמת ההחלטה, כאילו, לשלוח אותי לפנימיה, באמת זו ההחלטה הכי טובה שהייתה. כי אולי אז לא ראיתי את זה, אבל עכשיו, כאילו, כשאני מסתכל לאחורה, אני רואה שאם נגיד, אם הייתי עובר לפנימיה, אז באמת הייתי יורד יותר נמוך. ולא הייתי לומד ולא משקיע. לא היה לי את כל הבסיס להתחלה של החיים שלי. לא לי בגרות מלאה, אני חושב. כשעליתי לארץ בגיל 20, והיה לי מאוד קשה בהתחלה. זאת אומרת, לא מצאתי את עצמי. חצי שנה הייתי מאוד, אני אגלה לך את האמת, בדיכאון במרכז קליטה, כי לא היה לי כיוון לאן ללכת, ולא הייתה הכוונה בזה בהתחלה, בגלל שבאנו עם כל העולים. ועד שזה מזכירה, גילתה שאני באמת מלומד, עמדתי שם באוניברסיטה ועליתי כאילו סתם יושב, שלחה אותי לאולפן. וזהו, ככה התחילו החיים שלי, ואני מאמין בללמוד. רציתי להגיד קודם כל תודה על זה שבאמת, שחשבת על זה, ולמרות שכאילו, שכל הפעמים שכעסתי וצעקתי ו... וברחתי מהפנימיה, ועשיתי לכם בלגן, וגרמתי לך לבוא כל הזמן. ורציתי להגיד תודה קודם כל שלא ויתרת, קודם כל. וזהו, בכללי, ביקש תודה באמת. ואני מקווה שרק התחלנו את הדרך.
אפשר פחות משבוע לחזור לארץ. היום הייתי בסלאלה, שזה בעצם an Oromo region, and that's where my grandfather is buried. So okay, that's where my grandfather's grave. אז הייתי שם היום, and it was quite weird. It was like I didn't even let myself feel, because my aunt and uncle was there, and I didn't want them to see me cry, even though like I did break down at some point, but I was like put all together in like a second. I couldn't let myself feel as much as I wanted to. Like, I do miss him. I miss him very much. And Yasmin, and this is her daddy right here, which is my brother. He's no longer with us. She hasn't seen her father since she was a baby, and it was a tragedy for the family when he was taken from us. Mm-hmm. And she didn't get a chance to, you know, see him like once more time, but she did get a chance to talk to him. And he was on his way to come back to raise his beautiful young daughter. But since he's not here, we gonna make sure that she grows and be the beautiful, smart, intelligent, talented young woman that we know she's gonna be. Thank you. What I see in you from your father, since you didn't get a chance to spend, you know, the years with him, you definitely got his strength, his motivation. You definitely got that. And you're very intelligent. And that plays a whole lot. And you're kind to people, I mean, when I'm around, but you're kind to people. And you take people into consideration. Her father would be so proud of her if he was able to see her. And he actually still here with us. He lived through all of us. And you remember that, okay? Mm-hmm. Yo. Thank you.
Thank you.